והוא התפתחות מאגרי המידע ונגישות של מאגרי המידע. עכשיו כאן המהפכה היא לא רק ברמת השירותים. שוב, אני זוכר כסטודנט לפני כ-30 שנה, כסטודנט לדוקטורט, כאשר נודע לי על מאמר שנכתב איפשהו באירופה, אז הפרוצדורה הייתה סטנדרטית בספרייה, היו גלויות כאלה, מוכנות, מפסות, אני מבקש לקבל עותק של המאמר, הייתי שולח בדואר אוויר, מקבל בדואר אוויר חוזר, בדרך כלל חודש זה היה במקרה הטוב. והיום הדברים האלה, כפי שכולכם יודעים, הם נמצאים באונליין ובנאותיים. הדבר הזה אבל לא עשה רק מהפכה מבחינת הנגישות. המהפכה הזאת, הנגישות למדעי המדע, מעשית השפיעה על התפתחות המדע. השפיעה על התפתחות המדע באופן משמעותי מאוד. מה שקרה הוא שההתפתחות במאגרי המידע והנגישות של מאגרי המידע הרחיבה בצורה דרמטית את בסיס הידע. והרחבת בסיס הידע הביאה עימה יתרון מסוים או יתרון אדיר, אבל גם חיסרון מסוים. והחיסרון הוא, בסיסי הידע היום כל כך רחבים שאי אפשר לו לאדם להכין את הכל.